תקשיב טוב, תגיד לבן-אל וסטילה שהם יכולים להמשיך לעשות פרסומות למילקי, זה להיט. זה להיט, אני חותם לך שזה להיט. תוכל להגיד על גל מה שאת רוצה. נכון. אבל הוא מקסים ונהדר, מלא עוד והדר, הוא יצליח ויגיע רחוק. זה לא מעניין אותי. אני רוצה להציג לכם שתי בנות יפהפיות. אני רוצה להכיר לכם את דרורה, המפיקה שלי. אהלן דרורה, מה שלומך? מעולה. וזאת חנה, הסוכנת שלי. איך הגענו למקום הזה היום? בזכותך. בסבלנות והתמדה, הגעת למטרה. נכון? אמת, אמת. כמו בכל תחום. זכות כל קומבינה, הגענו לווילה. למי הוא דומה שהוא מרכיב משקפיים? למי? לאסי עזר. לאן הוא הגיע? איזה אסי עזר? אני נראה לך כמו אסי עזר? אכן, אתה יפה ממנו. אבל דומה לו... איזה אסי עזר? תקשיבי לי, את יכולה להגיד 1000 פעם שבן-אל וסטילה ימשיכו לעשות את הפרסומות למילקי. אני הוצאתי שיר, שבשיר הזה אני הולך להתעשר, אני הולך להיות בן אדם עשיר. פם פרם פם פם. כל תל אביב בשיפוצים. פם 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 פם.